אתה צריך להיות שליט במחשבה שלך, אתה לא יכול לתת למחשבות שלך לרוץ למקומות לא בריאים. כי אם אתה עכשיו נותן דרור למחשבה שלך, למשל כסף, אדם שיש לו קצת בעיות כלכליות, או דרך אגב, זה גם למי שאין לו בעיות כלכליות, גם אנשים שאין להם בעיות כלכליות, הוא דואג לכסף. מה יהיה, איך אני אעשה, איך אני זה, איך אני חתן, איך אני פה, איך אני שם, כל הזמן דואג, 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 איך יהיה לי כסף. זה בן אדם שלא יודע מה קורה אצלו במוח, זה ממילא, זה רץ לו ורץ לו ורץ לו. עצור, מה אתה, מה עובר לך בראש? תפוס את עצמך, מה עובר לי בראש? מה קורה? למה אני חושב? יש אדם שחושב דברים רעים. הוא רואה בן אדם חושב עליו רע. הוא רואה בן אדם, מסתכל עליו, אומר, הוא נראה לי גנב זה. סתם. סתם. עכשיו, הוא לא בן אדם רע. זה שחושב, הוא לא בן אדם רע. הוא פשוט לא שולט במחשבות שלו. המחשבות שלו הן שליליות. חושב רע כל היום. זה עוול, זה עוול. זה עוול. אתה עושה פשוט עוול לבן אדם. הוא יכול להיות בן אדם מקסים. היום בשדה תעופה, עמדתי, חיכיתי למזוודות, אז עמד מולי אחד עם פרצוף כזה. יש אנשים שיש להם פרצוף קשוח. הסתכלתי עליו, סתם הוא עמד לידי, לא עשיתי את זה, הסתכלתי עליו, פתאום הוא הסתובב אליי, ערבי גל, נשק לי את היד, אומר לי, הרב, אני יכול לקחת אותך הביתה? אם אין לך מי שיקח אותך, בבקשה, תן לי לקחת אותך הביתה, תן לי להרים לך את המזוודות. הוא נראה עם פנים כאלה קשוחות, אבל לב יהלום, זהב, מותק, חמד של בחור. אתה צריך לשלוט במחשבה שלך. התורה מצווה עליי, ואהבת לרעך כמוך. כשאני רואה אותך, אני לא יכול לתת עכשיו לבלבלות שלי והעבר שלי. גם דרך אגב, אתה יודע, זה הרבה פוסט-טראומות מהעבר. למשל, אם אדם גדל אצל אמא ואבא, כל היום יושבים מרחלים. גנב זה מדעמין לי, נחשימו ויובד זכרו, זה ככה וזה ככה וזה ככה. הוא נולד בו, הוא אמר, וואלה, כולם גנבים בעולם הזה. כל המדינה הזו גנבים. כל הפוליטיקאים, זה לשון הרע דאורייתא, אסור להגיד את זה. יש אנשים טובים, למה אתה מדבר לשון הרע סתם? אתה מוציא שם רע על בני אדם. למה אתה חושב רע? למה אתה חושב רע? למה אתה לא שולט במחשבה שלך לחשוב מחשבות טובות? כי יצר לב האדם רע מנעוריו. כלומר, אם אתה נותן חופש ודרור למחשבות שלך, בסופו של דבר הם ייקחו אותך למקומות אפלים. ותדעו לכם שכל התורה כולה תלויה בזה. למה? יש בן אדם שאוהב את התורה, אוהב את לימוד התורה, אוהב את הרבנים, אוהב ללמוד תורה, אוהב לעשות מצוות, כי הוא חושב עליהם דברים טובים. למשל, אתה בא להתפלל, אתה חושב על התפילה בתור דבר טוב או דבר רע? אתה לא יודע, מה שבא לך בראש עולה. נכון? מה שבא לך בראש עולה. בוודאי. כי אז יכול להיות שיש לך מחשבות רעות על התורה, ואתה יכול חס ושלום לסנות את התורה. בדיוק, תשלוט במחשבות שלך, תכניס מחשבות חיוביות על בני אדם. אני רואה אותך, אני חושב עליך חיובי. אני חושב החיובי, לא היצרים הטבעיים שלי חושבים עליך חיובי, כי בטבע שלי יכול להיות שאני אחשוב עליך דברים רעים. אני רוצה לשלוט, ואני קובע בליבי שאני רוצה לראות בך את הטוב, ככה השם יכול לצוות, לאהוב את השם במלחמה. אתה יודע כמה זה היה לי קשה? אני לא יודע איפה אתם הייתם, מה אתם הרגשתם. בימים הראשונים של המלחמה הייתי בדיכאון. עכשיו כל זה ולאהוב את השם. לאהוב את השם עכשיו? זה קשה. באינסטינקט? לא. סליחה, עוד פעם, אני אומר את זה כמובן ברבון מוגבל. באינסטינקט? באינסטינקט? עכשיו לאהוב את השם? שהוא טבח ולא חמל? בלעדי בורא עולם? לא היה אצבע אחת של החמאסניקים זזה. הם לא היו קמים בבוקר. הם לא היו קמים בבוקר, הוא היה מעלים אותם. פשוט דום לב, נגמר. דום לב, נגמר. זה קרה בהיסטוריה פעם. זה קרה אצל סנחריב. סנחריב, 180 אלף ראשי גייסות, למעלה ממיליון חיילים קם באו על ירושלים. חזקיה המלך התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר, אני הולך לישון, אתה תילחם איתם. הלכו לישון ולא קמו. הלכו לישון ולא קמו. והקדוש ברוך הוא, מיליון זה מספר מאוד יפה. זה נראה, זה הרבה, זה יסגור לנו פינה יפה באזור, אתה מבין? זה יסגור לנו פינה מאוד יפה באזור. מיליון איש עכשיו לא קמים בבוקר מהמחבלים, כמובן, מחבלים, אלו שרוצים חס ושלום לפגוע בעם ישראל, לא יקומו בבוקר, זה ברכה ישתבח שמו לעד, אנחנו נעשה סעודות הודיה גדולות מאוד אם זה יקרה. עכשיו ככה, בדי שזה יכול לקרות, בדי שזה יכול לקרות.
אבל זה לא קורה, לצערנו הרב, כי אין לנו מספיק זכויות, אין לנו פשוט תובנות, לא יודע בדיוק את הסיבות שזה קורה, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. אנחנו מצווים בלילה, אותו לילה של מוצא החג, שהמספרים אני זוכר היו, זה התחיל ב-200, ולצערנו הרב הסתיים, אני מקווה ב-1400, אני מקווה. באותם רגעים שאתה אומר, אומרים לך מספרים עזועים, 100 חטופים, חיילים, חטפו את חיילות, טבחו ורמצו, ברגע הזה ששמעתם את הבשורת איוב הזאת, כל אחד ואחד מכם מצווה לאהוב את הקדוש ברוך הוא, אהבה שלא תלויה בדבר, אהבה אינסופית. אתה חייב לאהוב את הקדוש ברוך הוא. איך? איך? רע לי, מר לי. היצרים שלי גאו ועלו כביכול על המכה הקשה שהשם הנחית עלינו. אתה מבין ואתה שומע פתאום על כל כך הרבה סיפורים, וזה ביומיים הראשונים, זה היה באמת יומיים טראומטיים. כי אתה בא, שוטר אליהו פה אומר לך, שני חברים שלו מהיסם גירדו אותם מהאוטו. שמונה יסמניקים, אתה יודע, מבחירי השוטרים. מבחירי RPG שם, שלחו להם שם לצערנו הרב, ובעוונות הרבים. בסופו של דבר, אתה מבין שחסד השם, אז מה אתה עושה במצב כזה? במצב כזה, אח יקר שלי, כשהיצרים שלך גויים לרע, למה זה קרה? למה ככה? למה כזה כאלה דברים קשים לעם ישראל? למה כל כך הרבה רוע? למה כל כך הרבה קושי? נכון, לכל אחד זה קורה. יש כאלה שיש להם ימים רעים, יום bad day, יום רע. יום כזה אסווד, שחור. שחור. לא הולך כלום. הכל שחור. מהרגע שהוא קם בבוקר, אשתו הסתהפכה עליו, זה התהפך עליו, ההוא התהפך עליו, איחר לאוטובוס, פנצ'ר באוטו, תל-אלם. ראש מנוע הלך, זה הלך, פתאום יום כזה שחור. עכשיו אתה, בן אדם, אתה אוהב את השם יתברך? אתה אוהב את השם יתברך באותו רגע? אתה מבין? אתה צריך לשלוט במחשבה שלך, כלומר גם עכשיו אתה חי.